מדבר לעצמו. אתה רגע שמעו אותך אומר את זה. תשמעו, מעניינת אותה. זה לא נהוג לומר תחת בטלוויזיה. יש יותר מדי, טוב, תתעלמו מהסרטוט הזאת. אתה גיא טבעי. Tab. ותתעלמו מהסרטוט הזאת. בואו נתחיל בסרטון, ויאללה. אנחנו בנחש מה הבלוק עם ניב. בואו נראה מה יהיה הבלוק שלו. כפי שאתם רואים זה הבלוק שלי. בואו נראה מה הוא יעשה. זה הבלוק שלי. Tab. נכון כמו החץ והקשק שיש עליו את הריבועים האלה? אין עליו את הריבועים האלה. אין עליו? אוקיי, הורדתי הרבה. וואו, אני עכשיו... לא, זה לא נמצא. אבל אני די בטוח שגם גם בכוורת יש את זה. יש את זה גם במטרה. גם בכל הבולי עץ. יש את זה בכוורת. כן, אני אומר, יש את זה בכוורת, יש את זה בבולי עץ. יש את זה במטרה, יש את זה גם ראיתי עוד בלוק לפני זה. זה טוב. יאללה, תמשיך. טוב, האם הבלוק שלך הוא בלוק שלם? למשל אצלה בוחצי בלוק, ווינסטנד, מדורה, תיבה הם לא בגודל בלוק מלא. זה בלוק מלא. בלוק מלא? האם הבלוק שלך עשוי מעץ? הבלוק שלי לא. אוקיי, אני מוריד פה הרבה. טוב, האם הבלוק שלך עשוי מעץ? לא. הוא לא עשוי מעץ. מאוד. כל מי שעשוי מעץ. האם אתם שואלים למה אנחנו לא מורידים את הבולי עץ? בגלל שאמרנו לפני זה שבולי עץ הם לא נחשבים עשויים מעץ, כי הם העץ. כמו להגיד שדבש מורכב מדבש. Tab. לא, תוכל לשאול שאלה, אני שאלתי אם הבלוקים שלך אם זה עשוי מעץ. אוקיי. האם הבלוק שלך יש לו אינטראקציה, כמו שאמרת בדבר הקודם, כאילו? כן, כן. יש לו? כאילו זה כולל אבל הבלוק רפש והדבש? לא, אין להם אינטראקציה. אבל אמרת שיש להם בזה הקודם. הייתי כנראה. לא, אמרתי שהם נמצאים בקטגוריה של הרדסטון, בלשונית רדסטון. אוקיי. לא שיש מה להם זה אינטראקציה. של הזה? אינטראקציה זה למשל בקראפטינג טייבל, אם אתה לוחץ עליו אתה יוצר איתו אינטראקציה. בבלוק מוזיקה, אם אתה לוחץ עליו אתה יוצר איתו אינטראקציה. לא יודע איך קוראים לזה. דבר שאתה צריך איתו דיימונד לאובסידיאן, יש אינטראקציה. גם בזורק, גם בתנור. יש את זה, אני רוצה להגיד גם במטרה יש את זה. Tab. בבלוק שלך יש לו אינטראקציה? לא, אין לו. אין לו אינטראקציה. סבבה. כל מי שיש לו אינטראקציה אני רואה. חכה. כן? זה. גם סולסנד עכשיו עם אינטראקציה. כי אינטראקציה שלו זה... לא, הוא לא נחשב, לא חשוב. האם הבלוק שלך הוא כולו שחור כאילו? חכה. האם הבלוק שלך הוא בלוק מלא בקיצור? כאילו שאי אפשר להציץ ממנו מלמטה על משהו? לא, הוא לא בלוק מלא. הוא לא בלוק מלא, אוקיי, נשאר לי עם שתי בלוקים. זהו, ניצחת לה, נכון? זהו. Tab. אז אני אזרוק, כן, סיכוי. טוב, קודם יש לי שאלה. האם הבלוק שלך? הוא עץ. לא, הוא לא עץ. האם הבלוק שלך... חכה. בסדר, יד שאל? האם הבלוק שלך הוא עמדת רכיחה? כן. יש! מה היה האופציה השנייה שלך? מדורה.
עם מדורה אפשר לעשות עם זה. תיכנסו לקישור לערוץ של טוסטי. ניצחתי את ניב, ויאללה, נתראה בסרטון הבא. Tab.